רב מעללים. שימו לב, זה תקציב המדינה, וזה, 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 וגם אלו, רגע, יש עוד קצת? זהו, אחרון. זה תקציב המדינה, ככה הוא נראה, דפים על פני דפים של טבלאות ורשימות. כמה מחברי הכנסת שלנו באמת מציצים בכל הדבר הגדול הזה לפני שהם מצביעים עליו, בעד או נגד? אתם יכולים לחש את התשובה כמונו. אז הנה, אם תרצו, הפוליטיקה החדשה, חבורה של הייטקיסטים צעירים, חבר'ה ממייקרוסופט, מווייז, שהחליטו בהתנדבות לעבור לדפים האלו, סעיף סעיף, באמצעות אפליקציה שתאפשר לנו להבין מה קורה כאן. לראות מה עושים עם המיליארדים של כולנו, לבדוק פעם אחת ולתמיד, אבל באמת, איפה הכסף? הכתבה של אילן לוקאץ'. הרעיון ניצת לפני שנתיים וחצי. הכרמל בער בלהבות ענק במשך 4 ימים. כבר בערב הראשון התברר ששירותי הכבאות לא הכינו מספיק חומרי כיבוי. אדם קריב, איש סטארט-אפ, החליט לפזר את מסך האשן. ניסו להבין איפה הכסף של שירותי הכבאות. אמרנו, בטח יהיה קל לגלות את זה, כי זה הכל נמצא בתקציב המדינה. כשנכנסו לאתר משרד האוצר, ראים שכל בלגן. אז אדם התחיל לסדר. לקחנו את כל הנתונים, ממש חפרנו אותם, נכנסנו מתוך הדאטאבייס ויצרנו אתר. במקום אחר, קצת קודם, גם בני דאון הבין שחייבים לעשות סדר. היה לו חבר שהתלבט בעד מי להצביע בבחירות ולא מצא נתונים אמיתיים, רק יחסי ציבור. והוא החליט לעשות מעשה. אז הוא כתב איזושהי תוכנה קטנה, שנקרא אצלנו סקריפט, שבעצם רץ וקוצר את הנתונים מאתר הכנסת, הריץ כל מיני סטטיסטיקות בשביל לדעת מה חברי הכנסת באמת עשו. פגשתי אותו אחרי הבחירות ואמרתי לו, יאללה, בוא ניקח את הנתונים, נשים אותם, נשים אותם באיזשהו מסת נתונים, ונעשה ממשק שגם האזרחים האחרים יוכלו לדעת מה בעצם קורה בכנסת. הם לקחו קוד פתוח שכבר נמצא באינטרנט, שבמקור נכתב כדי לחקור את הקשרים בין הדמויות במחזה עלובי החיים, והריצו אותו על 4,000 הצעות חוק כדי לקבל את מפת הקשרים ושיתופי הפעולה בין חברי הכנסת מגישי ההצעות. עכשיו הם הבינו שיש להם בידיים משהו שיכול להיות גדול בהרבה. פרויקט התקציב הפתוח יצא לדרך בשנת 2011. בקומה 26 של מגדל אלקטרה, בקמפוס גוגל שהוא עמד לרשותם בחינם פעם בשבוע, יושבים 150 מתכנתים, אנשי סטארט-אפים טכנולוגיים, מעצבים, כלכלנים, שנאספו כולם בהתנדבות כדי לשבור את החומות. התפיסה השלטת לפחות כשהתחלנו את התהליך, זה שהציבור לא מסוגל להבין את ספר התקציב, הוא יכול לפרש אותו לרעה, ולכן לא כדאי לשחרר לו את זה בצורה נוחה. ואם חייבים לשחרר לו את זה, אז בואו נעשה את המקסימום כדי שיהיה לו קשה להתעסק עם זה. זאת הסיבה שאת חוק ההסדרים הם משחררים בקבצי PDF סרוק, שקשה אפשר לחפש עליהם, ואת התקציב שחררו בפורמט של מדפסת סיכות. היו מקשים את החיים. המשימה שלקחו על עצמם אנשי פרויקט התקציב הפתוח במסגרת הסדנה לידע ציבורי היא לפרק את החומה ולספר לנו באופן בהיר, תמציתי וחף מכל חרטה מה הולך שם בחוק התקציב. לכוון אותנו מיד אל המקומות הבעייתיים, להראות מתחת לאיזה בלטה התמינו כמה מיליונים ותחת איזה שמות יצירתיים, ויש שם 15,000 בלטות כאלה כמספר סעיפי התקציב. מה שנקרא רזרבה סמויה. שזה כל מיני סעיפים שיודעים מראש שלא הולכים להשתמש בהם, אבל נותנים להם שמות יפים, כמו למשל שביל אופניים. שמו שם משהו כמו 3 מיליון שקלים בדבר הזה. במהלך השנה תקנו את זה למשהו כמו 300,000 שקל, ובסוף השתמשו ב-40,000 שקל בתוך הדבר הזה. עכשיו, אתה אומר, מה קרה לעוד כמעט 3 מיליון שקל? זה עבר לדברים אחרים, יש לך הסכמים קואליציוניים, יש לך עניינים. זה בעצם הניסיון שלנו להבין איפה הכסף. מושון זר אביב, מעצב האפליקציה שבלב הפרויקט, עובד לפרנסתו כמעצב המפות של ווייז. הוא זה שמראה לנו את הדרך. דרך הפרויקט הזה אנחנו מנסים, במקום לקבל תשובות חד משמעיות מהנתונים המאוד מאוד מבולגנים שמגיעים לידינו, לשאול שאלות יותר חכמות. ובנינו כלי שיעזור לאזרחים ולשאול שאלות יותר חכמות לגבי התקציב של 2013-2014. את הרעיון
הבסיסי הם הביאו מהאתר של הניו יורק טיימס, שפילח בחוכמה את התקציב של אובמה באמצעות תרשים גאוני למדי של עיגולים. קיצץ מלא ביטחון. אנשי הסדנה לקחו את התרשים החד-ממדי ההוא, ושכללו אותו לאפליקציה נושמת ופועמת, שאפשר לצלול לתוכה ולגלות עוד ועוד עשרות ומאות מיליונים. זה בבלס לבעלי מודעות חברתית. הנה הלינק, compare.openbudget.org.il, והנה כל מה שצריך לדעת ב-16 שניות. בועה גדולה זה תקציב גדול, ולהפך, והצבע מספר מה קרה. כחול זה גדל, צהוב זה קוצץ, צהוב חרדלי זה Oh My God שלא תדעו מצרות. נגיעה בכל בועה, פותחת את תתי הסעיפים שהסתתרו בה, וגם שם מספיק מבט אחד חטוף כדי להבין על מי נשפחו ברזי הכסף, ומי יגלה שהקרקע נשמטה מתחת לרגליו. ואם זה לא היה הכסף שלנו, זה גם יכול להיות כיף לא קטן. תשומת לב זה המשאב הכי נדיר באינטרנט. אז אנחנו משתמשים בו באיזושהי דרך שאנחנו יכולים. עכשיו, אחרי שהם כבר נהנו, אחרי שהם כבר הבינו את המשחק, הם מתחילים להגיד, אוקיי, יש פה תוכן, זה עובר לזה, זה, מה קרה לזה? רגע, זה לא מה שחשבתי שזה יהיה. כולם עובדים בהתנדבות. אנשים ששעת עבודה שלהם מתומחרת כמו מזכורת חודשית של ריקי כהן, משקיעים פה ימים, עבודה שבמצטבר שווה מיליונים רבים. הם הרובין הוד של המידע. מידע הוא כוח, והם מוציאים אותו מידי הקפוצות של אליטת המידע, ומחלקים אותו בחינם להמונים. של אקטיביסטים טכנולוגיים, אולי אפשר לקרוא לזה, שמנסים בעזרת הטכנולוגיה לשנות הפוליטיקה הישראלית. ביום שלישי בערב הם קיבלו לידיהם את חוק התקציב והתיישבו מיד לחפור בו. התיישבו בפאב, כי הספקה בלתי פוסקת של בירות קרות, בטח שמתם לב כבר, היא הדלק של אנשי תוכנה. ככה כיף יותר לחפש מחט בערימה של שחת, ולפעמים למצוא שם את בת העיקר. אם מסתכלים ככה בגדול אחורה, רואים איך הטכנולוגיה השפיעה לפני 500 שנה עם המהפכה של הדפוס, איך זה פתאום הוציא מהכנסיית הכוח להמונים. עכשיו יש את האינטרנט, וזה כאילו הדפוס החדש, שבעזרתו, בעזרת המידע שזורם באינטרנט, שקיים לכל אחד יש בסמארטפון, ההמונים יכולים להיות חלק ממה שקורה בפוליטיקה, יכולים להיות מעורבים, יכולים להיות עם הרבה יותר עוצמה. אחד החבר'ה אמר לי משהו שלא הבנתי מאיפה זה הגיע, אבל בכלל הסתכל במשרד החוץ, מסתבר שיש סעיף תקציבי בתוך משרד החוץ שנקרא תהליך השלום, ורואים אותו דורך לו עד 2005 ומשם הוא על אפס, כמו כזה פעימות של קוצב לב שבסוף נגמר. הנה כמה דוגמאות מהירות לדברים שמתבררים משיטוט באפליקציה. מה דעתכם למשל על אבסורד המיסוי הבא? ההכנסות בעצם של המדינה ממיסים על טבק וסיגריות גבוהות משמעותית מכל ההכנסות על אוצרות טבע. מדובר על ההכנסות שבאזור מיליארד ומאה מיליון שקל מסיגריות, בזמן שהמדינה מכניסה ממפעלי ים המלח ומהגז שכבר התחיל לזרום בשנתיים האחרונות, ומעוד קטנות אחרות, סך הכל פחות מ-900 מיליון. לביטוח הלאומי מתברר יש רזרבה של 16 מיליארד שקל, ובה הוא קונה אגרות חוב מהממשלה. רזרבה זה טוב וזה רצוי, אבל 16 מיליארד שקל? ודוגמה אחרונה מתחום הנדלן. למה מחירי הדירות ממשיכים לעלות? אתה מסתכל על האפליקציה, אתה רואה את מס הרכישה, אתה רואה בעצם את כל הסיפור של הבועת נדלן שיש, ואת האינטרס של המדינה לשמור עליה. זינוק של 75% בהכנסות ממיסי רכישה בעצם הנדלן, וזאת רק ביחס לשנה שעברה, שאז כבר הרמות ממיסוי היו גבוהות. בקיצור, אולי המחירים לא יורדים כי יש מי שנהנה מזה ולא בוער לו לשנות. למחרת עולים יובל ומור, רכזת המתנדבים של הסדנה, לירושלים, כדי להופיע בהשקת השדולה למען ממשל פתוח ושקיפות ציבורית, וגם בשביל להציג את הפרויקט שלהם לקליינטורה הנבחרת, חברי הכנסת. מה נביאו לנו את זה? תנסי להבין כאן מה הולך, בתי אלמין. אז מה, תוצאה, זה ממשיך פה, ואי אפשר, זה כאילו מפורסם, אבל מוצפן, זה כמו רצפטים של רופאים. שהם כותבים לך את זה באופן שאת לא יכולה לקרוא. יובל, והסדנה. נעים, אחלה. מור, נעים מאוד. גם לי, אני שומע על תופעות. אני רואה עד הפוך. אני רואה דברים שבעיניי
באמת, זה קטסטרופה. אני רואה סקטורים שמקבלים יותר, סקטורים שמקבלים פחות. ואני יודע שיש מסחרות בתוך התקציב. במקום ש... נגיד עכשיו אתה שם לי את כל זה, הכל מעניין אותי, כן? אתה רוצה לראות שושה, רק את הדברים הקיצוניים. לא רוצה לראות, אבל שתהיה לי אפשרות לגשת ישר גם... עכשיו, להתחשב במגבלות של זמן. כן. שיהיה לי את הדברים שהם הבעייתיים. יש קליינטים יותר קשים. את הדיאגרמה הזאת, כמובן, יודעי חן יכולים לפענח. ריבלין בעד שקיפות, כל עוד המשמעות היא שידורי ערוץ הכנסת. אבל לגבי פרויקט התקציב הפתוח, יש לו חששות. הון ושלטון, יש לו מספיק אנשים שיראו את הדיאגרמות שלכם. והם בזמן אמת לא ייתנו לדיאגרמות האלה להתבצע, גם אם הדיאגרמות האלה מכוונות לציבור ולתורת הציבור, אם חלילה הדברים יפגעו בהם. כאילו שככה הם לא יודעים. קיץ המחאה החברתית של 2011 היה נקודת התפנית. מאות אלפים יצאו לרחובות, ודור שלם אמר בקול ברור, העם דורש לראות פירוט חשבון. אנחנו כן רוצים לדעת בדיוק מה אתם עושים עם הכסף שלנו, יש לנו דעה על סדר העדיפויות העקום, ולא תפחידו אותנו יותר בטבלאות. קיץ המחאה החברתית הפך את ספר התקציב לסחורה חמה. והצהר אומר במה מקצצים, והגודל של העיגולים זה התקציב עצמו. טוב, זה מגניב לאללה. כשהסכנים זה שעוד. אני מציעה שיתקינו את זה גם על המסכים שלנו במליאה. מה לגבי להצמיד את זה לתחזיות צמיחה של האוצר? זה בקוראים טוב, לא חשוב לנו. להצמיד את זה לתחזיות צמיחה של האוצר. מה לגבי חוק הסדרים? כן, הנה הבעיה. חוק ההסדרים לוקח את התקציב, דורס אותו והופך אותו מכוונות טובות לפוליטיקה ישנה. הוא בנוי ככה שחברי הכנסת והאזרחים לא יקבלו את התמונה המלאה, מתוך אינסוף הסעיפים שרק רואי חשבון על קוקאין מסוגלים שלא להירדם מולם. חוק ההסדרים הוא הפיפי מהמקפצה. אבל חכו הם מבטיחים, גם אליו הם יגיעו, חמושים בשילוב המחץ של חזון אוטופי, טכנולוגיה חמה ובירות קרות. יוזמה אזרחית, במקום שזה יגיע ישר מהממשלה, מהאוצר. את כתובת האינטרנט של פרויקט התקציב הפתוח נעלה עוד מעט לעמוד הפייסבוק שלנו. בינתיים הפסקת פרסומות, מיד חוזרים עם המשך הכתבות.